קדימה, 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 קדימה. לא יותר מדי באדום. שליטה, שליטה, שליטה. יפה, מרים, קדימה, קדימה, קדימה. לא נחכמה עד האימון הזה. חי אוויר, חי אוויר. חי אוויר. חי אוויר. 8, 7, 6, 4. 130, 40 שניות, קדימה, יצאנו לדרך. לא יותר מדי באדום, אלא לשלוט בזה. לשים קצת כסף בבנק, לא יותר מדי. לא יותר מדי, הכל רגוע. זה ייגמר, זה ייגמר. אוקיי, לא יותר מדי. לא יותר מדי. להחזיק, להחזיק, להחזיק בישיבה. אוקיי, אוקיי, להסתכל קצת, את בירוק, את בסדר, את בסדר, את בסדר, את בסדר. 5% על הבטריה, קדימה, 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 קדימה. אוקיי. יפה מאוד, יפה מאוד. 1, go, קדימה. קדימה, יפה, מקסימום להיות קצת למטה. הכל בסדר, הכל בסדר. זה ירד לסיבולת, לאיפה שאת חזקה. קדימה, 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 קדימה. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי. עכשיו הייתי נותן איזה כמה קליקים ולעמוד. לא משנה, לא להקשיב לגוף, לעמוד. קדימה. יפה, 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 יפה. בול, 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 בול. תקלי, את במקום. את שמה, את שמה, את שמה, יפה. נמשוך. 7, 6. זה נגמר. 5, 4, 3. כמעט. יפה. סובבי. סובבי. יפה, יפה. אוקיי. לסובב, לסובב. אוקיי. מרים, יפה. יפה מאוד. טוב, זה לא שם מתאים. 20 minutes from high to low, זה החצי הראשון. עכשיו את מבינה למה פאולו צחק עליי שטוב שאני ניסיתי את זה על עצמי? אז למה... אני, סליחה שאני... זה... כל הכבוד לך. סובבי, סובבי רגליים. שם, להיות, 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 להיות. אוקיי, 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 יפה מאוד. 193, אדום, אדום, אדום. אוקיי, אוקיי. מרים, פאוואט, איך היה היום האימון המטומטם הזה? אל תהיה לי רצינית עכשיו יותר מדי. שאלתי שאלה אמרתי לפלטין, אמרתי לפלטין, היום בבוקר הפנים שלי מסוכות מהסוף שבוע, אני חושבת שאני קצת באוברטרנינג. אוי אוי אוי, נו, אז אנחנו... יש לי אחלה אימון, רגוע. בטח, זה היה רגוע. ואז כשעליתי, נו, אז הוא הסביר, טוב, צידת מה? נעשה עליך ניסיון, אימון החול שקשוקה. כן, זה... והוא עשה ממני שקשוקה. סתם. היום אנחנו מסיימים סדרה ראשונה אצל פלטין. פאוואט, פאוואט, לא פלטין, לא אלעד, נו. פאוואט. כן. מותג. נו, נו, נו. קצר, קצר. סדרה ראשונה, כמה זמן? חודשיים? כן, משהו כזה. בחודשיים האלה העליתי משהו כמו 25 ואט נוסף. וואו, נראה לי קצת יותר, אבל בסדר. אולי קצת יותר אפילו. שאת פה מתבחנת עם ואטים קצת יותר מדי נמוכים בשבילך. אין דברים כאלה. אימון קצצה, אימונים קצצה. אחלה. כיף להשתפר, להתחזק, לשבור תקרות זכוכית. ומרים, שילמדו לאהוב אותך כמו שאת. מה, אוהבים אותי? עוד יותר, אני התכוונתי, עוד יותר. מי שצריך לאהוב, אוהב. בדיוק. יאללה, שיהיה בהצלחה ותודה. להעריך, לא לאהוב. בדיוק. יאללה.